טאטאם. עוד פעם. יהודה לוי. טאטאם. טאטאם. אבל תעמדי ותעשי ככה ביד. תעמדי. עכשיו תעשי. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. איזה יפה גדולה. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. טאטאם. מי אומרת את הטאטאם? מי עושה ככה? אחותו. אחותו של מי? איך קוראים לה ככה? טאטאם. אבל תגידי, יהודה לוי. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. טאטאם. יהודה לוי. טאטאם. תשימי סיכה, רגע. תשימי סיכה למצלמה.